שלום לכולם, ראש חודש סיוון, כאן אצלנו בגולה עדיין, בארץ ישראל כבר במוצאי ראש חודש, אבל אנחנו בכל מקרה לפני חג השבועות, ולפני חג השבועות כדאי ללמוד כמה וכמה דברים. אני מקווה שהדברים שנלמד היום הם כאלה שיחדשו לכל אחד מאיתנו משהו ויכינו אותנו טוב, נכון יותר, לקראת מתן תורה. הכותרת, כמו שאתם רואים פה, היא כותרת שתוסבר במהלך השיעור. חג השבועות, תורה, יתרו, רות. חדי העין, אני מניח שימצאו כבר את המכנה המשותף לשלושת המילים שנמצאים כאן למטה. בכל שלושת המילים האלה מופיעים האותיות תף, וו ורש. הן בתורה, כמובן, לפי הסדר הזה, בהתחלה. יתרו, תף רש וו ורות. פרשת מתן תורה נמצאת בספר שמות בפרשת יתרו. יתרו הוא לכאורה גוי, שאומנם היה חותנו של משה רבינו, אבל בכל זאת, העובדה שפרשת מתן תורה כתובה בפרשת יתרו, התיאור של מעמד הר סיני שבו עם ישראל מקבל את התורה, נמצא בפרשת יתרו, טעון הסבר למה יתרו זכה שמתן כל התורה מתואר בתוך התורה בפרשת יתרו דווקא. רות, את מגילת רות כולם יודעים, אנחנו קוראים בחג השבועות, ויש קשר בין הדברים, והוא מאוד מאוד מרתק ועמוק. ננסה קצת היום, אני מקווה שנספיק את עיקרי הדברים, להבין את המשמעות של זה. את ההרצאה היום אני רוצה להקדיש לעילוי נשמתו של פרשת בן טובה ואהרון, עליו השלום, תהיה נשמתו צרורה בצרור החיים. והמקום שבו נתחיל יהיה האבו דרהם. אבו דרהם, רבי דוד אבו דרהם, זה אחד מהראשונים, חי לפני בערך 700 שנה, וכתב ספר שהוא בו מבאר את התפילה. ספר חשוב שמצוטט על ידי השולחן ערוך, מצוטט על ידי כל הפוסקים, כל חשובי הפוסקים. בואו נראה רגע כמה מילים שמתוכם ניכנס לעניין, מתוך האבו דרהם. הדברים האלה מופיעים בפירוש שלו לתפילה, לתפילת מוסף של פסח. בחג השבועות נהגו לקרוא מגילת רות, שכתוב בה בתחילת קציר שעורים, והוא זמן הקציר, ולכן יש שם תחילת, המגילה המזכירה בתחילת קציר שעורים, ואחר כך גם כן קציר חיטים במהלך מגילת רות, ולכן לכאורה, פשוט בגלל המיקום, מבחינת עונות השנה בתקופת הקציר, לכן נהגו לקרוא מגילת רות. אבל הוא מביא פה עוד טעם, ועוד טעם אחר. שימו לב, זה דברים מאוד עמוקים, אנחנו ננסה ללמוד אותם ולהבין איזה יסודות גדולים מאוד במהות היהדות. אז בואו נראה את הטעם השני. ועוד טעם אחר, לפי שאבותינו לא קיבלו את התורה ולא נכנסו לברית, אלא במילה וטבילה והרצאת דמים. מתן תורה, לפני מתן תורה, נראה את הדברים בפירוט עוד מעט, היו מצד כלל ישראל את התהליכים הבאים, שלושה דברים שהיו לפני מתן תורה. מילה הייתה במצרים, כשבני ישראל יוצאים ממצרים הם מלו, כי מולים היו כל העם היוצאים ממצרים, נדבר על זה בהמשך. טבילה והרצאת דמים. הרצאת דמים זה שמשה רבנו קוראת איתם את הברית, אז הוא מזה מן אדם כברית, כמו שכתוב בסוף פרשת משפטים, על כלל ישראל, ובעצם בשלושת הדברים האלה, מילה, טבילה והרצאת דמים, נכנסו בני ישראל לברית עם אלוקים, דהיינו מתן תורה, שזה נתינת התורה. כדאית בפרק החולץ. אז הועיל ואבותינו קיבלו את התורה, ואנחנו נראה בהמשך שכל התהליך היה תהליך כביכול של גירות קולקטיבית של כלל ישראל, ורות גם היא נתגיירה, רות הייתה גיורת,
שנאמר כי אל אשר תלכי אלך, כך היא אומרת לנעמי בתוך מגילת רות. ומתוך תשובת רות אנו יודעים מה אמרה לנעמי, שאמרה לה אסור לנו תחום שבת, אז היא אומרת לה אל אשר תלך היא תלך, כלומר מגבלות ההליכה שמוטלות עלייך מוטלות גם עליי, אסור לנו ייחוד, יש לנו איסור ייחוד, אז היא אומרת לה באשר תלין יעלין, מקובלים עליי המגבלות האלה, מפקדים הם בתרי"ג מצוות, יש לנו 613 מצוות, דהיינו, את צריכה לדעת שאת עוברת מהמצב שבו את בת נוח, שמחויבת רק בשבע מצוות, את הולכת להיכנס עכשיו למאגר של, למערכת של תרי"ג מצוות, אז היא אומרת, עמך עמי, אסור לנו עבודה זרה, עד עכשיו היית באווירה של עבודה זרה, עכשיו, מעכשיו אסור לך עבודה זרה, ואלוהייך אלוהי, כדאית בפרק החולץ. מסכם העבוד הרם ואומר, כמו שאמרנו קודם לכן, וכל ישראל נתגיירו בקבלת התורה. על כן נהגו לומר רות בחג השבועות. אז כאן כתוב אספקט מאוד מעניין, שרבים לא כל כך מחברים אותו, אבל צריך לדעת, עם ישראל נהיה לעם בקבלת התורה, אבל זה נקרא בפי חז"ל גרות. כלומר, בני ישראל יצאו ממצרים. בני ישראל הם בני אברהם, יצחק ויעקב, אבל אברהם, יצחק ויעקב זה עוד לא עם ישראל, זה בודדים, זה יחידים, אבות האומה, אברהם, יצחק ויעקב. ממצרים יצא עם ישראל, והתהליך של קבלת התורה הוא בעצם היה גירות קולקטיבית, תזכרו את הביטוי הזה, גירות קולקטיבית של כלל ישראל. עכשיו הדברים האלה, כפי שנראה, הם מאוד עמוקים. ננסה להבין אותם, אני מתחיל כאמור מדבריו של אבו דרם, אבל עכשיו בואו נלך שלב שלב, וננסה ללמוד את העניין בצורה יסודית ומסודרת. אני רוצה להתחיל מפסוק בספר במדבר, ואחרי זה את הגמרא. נראה. הפסוק הזה בספר במדבר מדבר על גוי, לא יהודי, שחי בארץ ישראל בזמן שבית המקדש קיים, והוא רוצה להקריב קורבן. הוא רוצה להקריב קורבן. אז כתוב בפסוקים כך, וכי יגור איתכם גר, או אשר בתוככם לדורותיכם, ועשה אישי ריח ניחוח להשם, שימו לב למילים המודגשות, כאשר תעשו כן יעשה. כמו שאתם מקריבים קורבן לפי הכללים שהצבתי לכם, אומר לנו הקדוש ברוך הוא, כך גם הגר. כאשר תעשו כן יעשה. הקהל, חוקה אחת היא לכם ולגר הגר, חוקת עולם לדורותיכם. אז שוב התורה חוזרת על זה. ועכשיו הפעם השלישית. ככם, כגר יהיה לפני השם. ובפעם הרביעית, תורה אחת ומשפט אחד יהיה לכם ולגר הגר איתכם. בפשט של הדברים, מדובר בענייני הקרבת קורבנות, והתורה מקפידה, אבל אנחנו רואים באופן חריג, ארבע פעמים, כתוב כאן שהוא לא שונה מבחינת הכללים של הקרבת הקורבן מאשר עם ישראל. זה הפשט. עכשיו אני רוצה להיכנס פנימה יותר ולראות איזה דבר עמוק נלמד מזה, ובואו נראה עכשיו גמרא. הגמרא נמצאת במסכת כריתות, בדף ט', והגמרא דנה במה שהיא דנה, בואו נראה את הקטע הרלוונטי אלינו. רבי אומר, רבי זה רבי יהודה הנשיא, נשיא הסנהדרין, רבי אומר, ככם כאבותיכם. זאת אומרת, זו התייחסות לפסוק שהוזכר קודם לכן. בואו נראה שוב את הפסוק. אתם רואים? ככם, כגר יהיה לפני השם. ככם, כגר. אז רבי יהודה הנשיא מתייחס למילה ככם, בואו נראה מה הוא אומר. ככם כאבותיכם. מה אבותיכם לא נכנסו לברית, אלא במילה וטבילה והרצאת דם? אף הם, לדורות, הגויים שירצו להתגייר, לא ייכנסו לברית אלא במילה וטבילה והרצאת דמים. אז אמרנו, מילה זה ברית מילה, כמובן טבילה זה טבילה, הרצאת דמים, מי שירצה יכול להסתכל בפרשת משפטים, בפרק כ"ד, בסוף, כתוב שם שמשה רבנו עושה, מכניס את עם ישראל לברית ביום מתן תורה על ידי זה שהוא מזה עליהם דם. אז זה קורבן שצריך להביא איתו המתגייר, ורק אחרי שלושת הדברים האלה הוא יכול להיכנס לכלל ישראל. ממשיכה הגמרא. אמר מר, מה אבותיכם? כלומר, הגמרא מתייחסת לדברים שאמר רבי יהודה הנשיא, מנתחת את הדברים של רבי יהודה הנשיא ואומרת כך. אמר מר,
מה אבותיכם לא נכנסו לברית, אלא במילה וטבילה והרצאת דם? אז הגמרא מנסה להבין איפה, מאיפה זה כתוב, בישלמה מילה דכתיב, כי מולים היו כל העם היוצאים ממצרים. כשבני ישראל יצאו ממצרים, אז הם יצאו אחרי שהם עשו ברית מילה בשבת שלפני היציאה ממצרים, שבת הגדול, מי שזוכר נתנו פה הרצאה שלמה על העניין של שבת הגדול, כדי לאכול קורבן פסח, כתוב לגבי קורבן פסח, וכל ערל לא יאכל בו, ולכן הם היו נצרכים, נדרשים, לעשות ברית מילה, והם עשו ברית מילה, וכמו שכתוב, הפסוק הזה הוא ציטוט מפסוק ביהושע, כי מולים היו כל העם היוצאים ממצרים. הלאה. הנה עמי מהרחה, ואעבור עלייך ואראך מתבוססת בדמייך, ואומר לך בדמייך חיי, ואומר לך בדמייך חיי, זה ציטוט מיחזקאל, מוכר לנו מהאגדה של פסח, ודמייך זה שני דמים, דם פסח ודם מילה, זאת אומרת, העם היוצא ממצרים עבר תהליך של ברית מילה קולקטיבית לכל אלה שלא נימולו. הרצאה דמים, וכאן ההפניה לפרשת משפטים, דכתיב וישלח את נערים בני ישראל וכו'. אלא טבילה מנהל, אני שואל את הגמרא, איפה אנחנו יודעים שהייתה גם טבילה? אז כתוב כאן בגמרא, דכתיב ויקח משה חצי אדם ויזרוק על העם, ואין הזעה בלי טבילה, זה כלל. אנחנו נראה יותר מאוחר שהרמב"ם מביא מקור אחר לזה. רש"י על הגמרא הזאת אומר, כל העם היוצאים בשעת יציאתם מלו, בדמייך דם פסח ודם מילה, הרצאת דמים, זריקת דמים על המזבח. זה הקטע בגמרא במסכת כריתות. שוב, מה יוצא לנו מהגמרא? שתהליך תהליך קבלת התורה, כתנאי לקבלת התורה היה תהליך של גרות. עכשיו פה צריך להבין את עומק המושג שנקרא גרות. מה זה גר? ומה זאת אומרת שכלל ישראל היו גרים? הרי הם היו יהודים גם קודם לכן. כלומר, הם בני אברהם, יצחק ויעקב. אז אני אומר פה עכשיו כמה דברים בעל פה, ואחר כך נראה להם גם יותר, נראה להם מקורות. מה פירוש המילה גר? אז המילה גר שונה קצת ממה שאנחנו חושבים. המילה גר בניתוח של המהות שלה, רבי שמשון רפאל הירש, מבאר שהמילה גר זה מצב של מישהו שניתק ממקומו הטבעי שבו הוא היה רגיל וגדל, ועכשיו הוא נמצא במקום חדש שהוא איננו המקום הבסיסי הטבעי שלו. בתורה כתוב בכמה מקומות, למשל, אברהם אבינו אומר, כשהוא רוצה לקנות את מערת המכפלה, אז הוא אומר להם, שמה לאפרון, לחיטים שמה, הוא אומר להם, גר ותושב אנוכי עמכם. עכשיו, הביטוי הזה, גר ותושב, מופיע בתורה בכמה מקומות, גם בהקשר שלנו, כי ראינו את זה בפרשת בהא, פרשת בחוקותיי. גר ותושב. גר ותושב זה שני דברים שסותרים זה את זה. גר זה אדם שנמצא במצב הרעי. תושב זה מי שיושב בצורה של קבע. גר ותושב. רבי שמשון רפאל הירש, כמו שאמרנו, אומר שגר זה מי שנתלש ממקומו. מבחינה זו הוא מסביר למשל את המילים לגבי ההוראה לדיינים, לא תגורו מפני איש. כלומר, אתם צריכים לשפוט בצדק ולא לפחד או לשנות את הדין ולא להביע את עמדתכם האמיתית בגלל כבודו, עוצמתו, כוחו של זה שאתם דנים אותו. לא תגורו מפני איש. אז לא תגורו, הכוונה היא, אל תוותרו על המהות שלכם, זה נקרא לא תגורו. לפחד זה מישהו שנמצא במצב של קיום, גם כן, את אשר יגורתי, יגורתי זה פחדתי. למה אני פוחד? כי אני מרגיש שאני נמצא במקום לא בטוח. גר זה מי שנולד במקום אחר, או גיאוגרפית, או מנטלית, ומגיע למקום. הרב שמשון פריש אומר שבאופן מאוד מעניין גם המילה מגורה, גורן, גרגיר. כל הדברים האלה, מה זה גורן? זה מקום שאליו אוספים את התבואה אחרי שתולשים אותה ממקום גידולה. מגורה או ממגורה זה מקום שבו מאחסנים את התבואה כאשר היא נתלשה מהקרקע שבו היא הייתה. גרגיר זה משהו שניתק מן השיבולת, אז הוא כבר לא נמצא במקום. זה המשמעות של גר. עכשיו אני רוצה לחזור לענייננו. מה זאת אומרת שבני ישראל הם גרים?
הם גרים. יש אגב פסוק בעניין הזה גם כן, ואהבתם את הגר, נראה אותו בהמשך, ואהבתם את הגר כי גרים הייתם בארץ מצרים. אז הפשט של הפסוק, הייתם גרים, כלומר הייתם בארץ לא לכם. כשהשבטים יורדים למצרים, הם אומרים לפרעו, לגור בארץ בנו כי אין מרעה, כלומר רק מפני הרעב, אבל אנחנו בסופו של דבר, מקומנו זה בארץ כנען. אז איך הדברים האלה מתחברים? הרי בני ישראל, למה בני ישראל נקראים גרים ורק מעמד הר סיני, כאילו הם נכנסים כמו שהגמרא כאן אומרת, מילה, טבילה והרצאת דמים כמו גר, ולכן גם הגרים לדורות יצטרכו להיכנס ככה. אז בואו רגע נחשוב, נתעכב רגע על למה בני ישראל נקראים גרים, הרי הם בני אברהם, יצחק ויעקב. התשובה היא, אברהם, יצחק ויעקב לא היו עם, הם גם לא קיימו את התורה כמחויבים. הם קיימו את התורה כמי שאינם מצווים ועושים. מהרגע שנכנסים לברית עם הקדוש ברוך הוא והתורה מחייבת, שזה מה שבעזרת השם אנחנו נציין בחג השבועות, מתן תורה, קבלת התורה, אז מהרגע הזה בעצם יש מצב של ניתוק מהמצב הקודם. הניתוק מהמצב הקודם והכניסה למחויבות של הברית היא בעצם גרות. גרות זה מצב שבו אתה לא במקום שהיית קודם לכן. ובני ישראל, כאמור, לפני מתן תורה, לא היו מחויבים בתרי"ג מצוות. ולכן הם מתנתקים מהסיטואציה ומהסטטוס הקודם, והם נכנסים עכשיו לסטטוס חדש. התהליך הזה נקרא גרות. הרמב״ם מביא להלכה בהלכות איסורי ביאה פרק י"ג לגבי גרות. בואו נראה מה הוא אומר. הוא מסכם בעצם את הדברים שראינו בגמרא. בשלושה דברים, הוא אומר, נכנסו ישראל לברית. זה בהלכה א' פרק י' ג'. בשלושה דברים נכנסו ישראל לברית, במילה וטבילה וקורבן. מילה, הלכה ב', הייתה במצרים שנאמר וכל ערל לא יאכל בו. מה לא תא משה רבינו? שכולם ביטלו ברית מילה במצרים חוץ משבט לוי. נכון, ברית מילה ניתנה לאברהם, אברהם מל את יצחק, יצחק מל את יעקב, יעקב מל את השבטים. אבל כתוב במדרש שאחרי שמת יוסף, וימות יוסף וכל אחיו וכל הדור ההוא, הם הפסיקו למול כי הם רצו להתערבב עם המצרים חוץ משבט לוי. שבט לוי המשיך למול לאורך כל הזמן שהם היו במצרים. אז כשהם היו במצרים והתחייבו לאכול קורבן פסח, וכתוב לגבי קורבן פסח וכל ערל לא יאכל בו, מה לא תא משה רבינו שכולם ביטלו ברית מילה במצרים חוץ משבט לוי? ועל זה נאמר, על הלוויים, ובריתך ימצורו. הם שמרו ברית מילה גם כשכלל ישראל ביטלו ברית מילה במהלך שיעבוד מצרים. הלאה, וטבילה, אז אמרנו, יש פה מילה, טבילה וקורבן. טבילה, אומר הרמב״ם בהלכה ג', וטבילה הייתה במדבר קודם מתן תורה, שנאמר, וקידשתם היום ומחר, וכיבסו סמלותם. אז כיבסו סמלותם, כל פעם בתורה שכתוב כיבסו סמלותם, אם את הבגדים צריך לטבול, לכבס, אז בוודאי את הגוף, וזה הכלל בכל מקום בתורה. כל מקום שכתוב וכיבסו סמלותם, זה כולל טבילה לגוף לבעל הסמלה. כלומר, בעל הבגד. וקורבן, שנאמר, וישלח את נערי בני ישראל ויעלו עולות, על ידי כל ישראל הקריבום. כלומר, היה שם תהליך של ברית, ואותם נערי בני ישראל, הכוונה היה נציגים של כלל ישראל, ויש סיבה למה הם נקראים נערים, שם לא נכנס לזה עכשיו, הקריבו קורבן בשם כלל ישראל. כלומר, כמו שאמרנו, היה פה גיור קולקטיבי. ממשיך הרמב״ם בהלכה ד', וכן לדורות, כשירצה גוי להיכנס לברית ולהסתופף תחת כנפי השכינה ויקבל עליו עול תורה. כלומר, מה הוא רוצה לעשות? להיכנס לתוך הברית. איזה ברית? הברית שהקדוש ברוך הוא קראת עם עם ישראל בסיני. ולהסתופף תחת כנפי השכינה. שימו לב שגם כאן זה רמוז מה שאמרנו קודם לכן. הוא עכשיו הולך, מה זה להסתופף תחת כנפי השכינה? הוא הולך עכשיו להיות מוגן כביכול על ידי כנפי השכינה. למה הוא צריך להיות מוגן? כי הוא התנתק או רוצה להתנתק מהמקום הטבעי שבה הוא גדל, ולכן הוא צריך הגנה. אגב, כנראה שהצורה המדויקת של ההבנה של מה זה נקרא שאדם גר בבית. אז היום, לגור בבית זה כאילו קבע, אני גר בבית. לגור במקור זה התנתקות מהמקום הטבעי, ולהסתופף תחת מקום מוגן שהוא הבית. הבית מגן על הגר בו,
מהמצב שבו לכאורה באופן טבעי הוא אמור להיות מחוץ לבית. אבל לא ניכנס לזה עכשיו. אוקיי. ולהסתופף, וכן לדורות, כשירצה גוי להיכנס לברית ולהסתופף תחת כנפי השכינה ויקבל עליו עול תורה, אז התהליך הוא צריך לכלול את שלושת הדברים האלה. צריך מילה וטבילה והרצאת קורבן. ואם נקבה היא, אז אין מילה, אבל יש טבילה וקורבן. ואם נקבה היא, טבילה וקורבן. שנאמר ככם כגר. וכאן הוא מצטט הרמב״ם את רבי יהודה הנשיא שראינו בגמרא במסכת כריתות. מה אתם במילה וטבילה והרצאת קורבן? אף הגר לדורות במילה וטבילה והרצאת קורבן. עכשיו, נראה הלאה, הלכה ה'. ומהו קורבן הגר? הוא צריך להביא קורבן. מה זה הקורבן? אז יש שלוש אפשרויות, זה מה שנקרא קורבן עולה ויורד, או עולת בהמה, או שתי תורים, או שני בני יונה, ושניהם עולה, כולם עולה. ובזמן הזה, שואל הרמב״ם, שאין קורבן, אין קורבן כי אין בית מקדש. אז מה עושים אחרי חורבן בית שני שאי אפשר להביא קורבנות? איך מתגיירים? אז שימו לב, מאוד מעניין. ובזמן הזה שאין שם קורבן, צריך מילה וטבילה, וכשיבנה בית המקדש, יביא קורבן. כלומר, הוא חייב את זה. יהיה לו קורבן, הוא צריך לרשום חוב, כשיבנה בית המקדש במהרה בימינו, כל גר שיתגייר, יצטרך להביא קורבן. טוב, זהו. זה במה שנוגע לעניין הזה, ועכשיו בואו נחזור לענייננו. כמו שאמרנו, עם ישראל, וככה יוצא מהגמרא שלמדנו ומההלכה ברמב״ם, כפי שעכשיו סיכמנו, עם ישראל במצרים, ביציאת מצרים, התחיל תהליך. התהליך היה תהליך שכלל מילה, יותר מאוחר טבילה וקורבן, בזמן מעמד הר סיני, ואז קיבל את התורה. בפסוק באמת כתוב, יש לנו מצווה בתורה, ואהבתם את הגר. אנחנו חייבים לאהוב גר. גר יהוד, גוי שנולד גוי ורוצה להצטרף לכלל ישראל והוא מתגייר. ואגב, אני חושב שזה יהיה מיותר ומעליב לומר את זה, רק צריך לומר את זה בדור הכל כך מבולבל שלנו. כשמדובר פה על גר, מדובר על גר צדק. גר צדק זה גר שרוצה, גוי שרוצה להצטרף לעם ישראל כשהוא מבין לגמרי. שעד שהוא מצטרף לכלל ישראל, הוא מחויב בשבע מצוות בני נוח. מכאן ואילך הוא מקבל על עצמו מרצון, עם כוונת אמת, לקיים את תרי"ג המצוות שיהודי מחויב בהם. אם הוא לא מתכוון לזה, הוא לא גר, זה סתם מעשה ליצנות, ורוב הגרים היום לצערנו בעולם, הם לא גרי צדק, זה סתם משחקים שהם לא רציניים. אנחנו מדברים פה, ומה שהתורה מצווה אותנו פה זה לאהוב גר צדק. ואהבתם את הגר. אבל אני לא מדבר על עצם המצווה, אני מדבר על ההמשך. שימו לב, כי גרים הייתם בארץ מצרים. זאת אומרת, במצרים הייתם גרים מבחינת העם המצרי. אבל, כמו שראינו, הרבה יותר מזה. אתם הייתם גרים, ותהליך הגרות היה כשנפרדתם ממצרים. תהליך הגרות התחיל ביציאת מצרים, שהייתה כרוכה בהקרבת קורבן פסח, וכדי לאכול קורבן פסח צריך ברית מילה. אז הייתה ברית מילה במצרים, ולאחר מכן הייתה גם, היה גם קורבן וטבילה, ואז בא מעמד הר סיני וקבלת התורה, וזה השלים את תהליך הגירות. אוקיי. עכשיו, בואו נלך למקום עוד יותר מוקדם, כדי להבין את כל התהליך. אברהם אבינו. אברהם אבינו למעשה הוא הגר הראשון בעולם. מה זאת אומרת? אברהם אבינו הרי נולד באור כסדים. המדרשים מתארים שהוא מגיע ממשפחה מאוד מכובדת באור כסדים. אביו תרח היה, התפרנס למחייתו מייצור של סימבולים של עבודה זרה, אלילים וכן הלאה, כל הסיפור הידוע. ואברהם נולד לתוך תרבות אלילית מתנכרת לריבונו של עולם. והוא בדעתו מגיע במהלך מחשבתי להבנה ומגיע למסקנה מדהימה שכל העולם טועה ושיש אמת אחת ושיש בורא לעולם. זאת אומרת, אברהם עבר תהליך שהוא מגיע ממקום לגמרי מנוכר ומנותק למציאות של האמיתית, דהיינו שיש בורא לעולם, ובשכלו ובדעתו מגיע לשם. מגיע למסקנה הזאת. עד כדי כך,
שהוא מנודה על ידי אנשי דורו, נמרוד, גוזר עליו גזר דין מוות ומשליך אותו לכבשן האש. נמרוד היה, בואו נזכור, מי שבנה את מגדל בבל, המריד את כל העולם על הקדוש ברוך הוא, ולכן בוודאי הוא לא אהב את התופעה של אברהם אבינו. הקדוש ברוך הוא עשה לאברהם נס והוא ניצל מכבשן האש, ואז הקדוש ברוך הוא אומר לו בפרשת לך לך כך, ויאמר השם אל אברהם, לך לך, שימו לב למילים הבאות, מארצך וממולדתך ומבית אביך אל הארץ אשר אראך. בעומק של העניין, מה שכתוב פה זה שאברהם אבינו מתחיל מסע של הליכה. לך לך. הלך לך מחייב התנתקות מארצך וממולדתך, מהמקום שבו נולדת, גדלת, מבית אביך, ממשפחתך. ניתוק טוטלי והליכה. וזאת הגירות. הגירות זה מצב של ניתוק ממקום הגידול. זוכרים? גרגיר. הוא מתנתק ממקום הגידול, גורן, מגורה, והוא הולך למקום אחר. אברהם אבינו, אם כן, היה הגר הראשון. אין לו מולדת, אין לו ארץ. הקדוש ברוך הוא מוביל אותו למקום אחר, אל הארץ אשר אראך. בדרך, אנחנו מוצאים את אברהם אבינו, לא רק שהוא התגייר בעצמו, אלא מהרגע שהוא גילה את האמת, האמת מחייבת את האמת והחסד שצריך לעשות עם הסביבה, זה לא לשמור את האמת לעצמך, אלא לפרסם אותה בעולם. ובאמת, על הפסוק שם, בפרשת לך לך, בהמשך שם כתוב כך, ויקח אברהם, הקדוש ברוך הוא אומר לו, לך לך מארצך, הוא אכן מקיים את הציווי, אבל בואו נראה מה כתוב. ויקח אברהם את שרה אשתו, ואת לוט בן אחי, ואת כל רכושם אשר רכשו, ואת הנפש אשר עשו בחרן, וילכו ללכת ארץ כנען, ויבואו ארץ כנען. מה זאת אומרת, ואת הנפש אשר עשו בחרן? כלומר, הם לא לוקחים רק את עצמם ואת רכושם, אלא הם לוקחים גם עוד אנשים שהתורה מגדירה אותם, הנפש אשר עשו בחרן. רש"י מביא במקום את המדרש, את הנפש אשר עשו בחרן, שהכניסן תחת כנפי השכינה. כנפי השכינה זה מקום שמגן, הכנפיים מגינות. הוא לקח אנשים, ניתק אותם ממקום גידולם, כלומר מהתרבות האלילית המתנכרת, והכניס אותם תחת כנפי השכינה. אז זה מה שהם עשו, אברהם ושרה. אשר עשו בחרן, עשו בלשון רבים, לא עשה אברהם, אלא גם אשתו, שרי, אשר עשו בחרן, שהכניסן תחת כנפי השכינה, אברהם מגייר את האנשים, ושרה מגיירת את הנשים. ומעלה עליהם הכתוב כאילו עשאום. כלומר, הגיור, וכאן מופיע הביטוי גיור, לקחת אנשים ולתלוש אותם ממקום גידולם, הכוונה היא מהתרבות שעליהם הם גדלו, תרבות השקר המתנכרת לריבונו של עולם, ולהכניס אותם תחת כנפי השכינה. וזה מעלה עליהם הכתוב כאילו עשאום, אשר עשו בחרן, הם עשו אותם, כי הם עשו אותם, הם שמו אותם בעולם האמיתי, לא בעולם הדמיוני של השקר, אלא בעולם האמיתי, ולכן זה נקרא שהם עשו אותם. אוקיי? אז אנחנו מוצאים שוב את אברהם אבינו כגר, לך לך מארצך, ממולדך, מבית אביך, אבל גר שגם מגייר אחרים. טוב, ואז הקדוש ברוך הוא מביא אותו לארץ כנען, ומבטיח לו לעשות ממנו עם שלם, אבל העם הזה צריך לעבור את התהליך של שיעבוד מצרים, ושיעבוד מצרים וההתהוות במצרים, נגמרת ביציאת מצרים שכוללת ברית מילה והגעה להר סיני עם מילה וטבילה, עם טבילה וקורבן כמו שראינו, וזה היה התהליך של קבלת התורה. שוב, אנחנו לפני חג השבועות, אנחנו צריכים להבין מה זה קבלת התורה, ואני רוצה להאיר את העניין היום מזווית שהיא לא כל כך מוכרת, ונראה עוד מעט מה זה אומר לנו מבחינה פרקטית, חוץ מאשר הרעיון הפילוסופי העמוק. זה, אתם תראו עוד מעט, יש פה גם דברים נשגבים שנמצאים בתורת הקבלה, נראה עוד רגע. אוקיי, הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם כאמור, ויאמר לאברהם ידוע תדע, וכאן כתוב עוד רמז מאוד מרתק, ויאמר לאברהם ידוע תדע כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם, ועבדום ועינו אותם 400 שנה. אז שוב, הפשט זה הפשט, שימו לב לרמז. יש פה הגדרה, מה זה גר? גר זה מי שנמצא בארץ לא לו, כלומר לא המקום הטבעי שלו. גר יהיה זרעך בארץ לא להם. עכשיו אני רוצה
להגיע למילה השנייה כאן בכותרת, תורה יתרו רות. כבר נאמר שגם יתרו וגם רות היו גרים, גרי צדק. יתרו היה הגר הראשון בהיסטוריה שהצטרף לעם ישראל, בזמן של יציאת מצרים ומתן תורה, ורות הרבה יותר מאוחר. אז אנחנו מוצאים פה איש ואישה, גבר ואישה, יתרו ורות. נתחיל מיתרו. בואו נראה את הסיפור של יתרו. כתוב כך. וישמע יתרו, כך פרשת יתרו מתחילה, זו הפרשה בואו נזכור שבה מופיע תיאור מתן תורה. וישמע יתרו כהן מדיין חותן משה, את כל אשר עשה אלוהים למשה ולישראל עמו, כי הוציא השם את ישראל ממצרים. המילים שהדגשתי פה הם המילים כהן מדיין. במידה מסוימת, כמו שאברהם מגיע ממקום מאוד מכובד, זה לא שהוא היה, הוא היה, היה לו מעמד, למשפחתו הייתה מעמד באור כסדים, והוא הדין ליתרו. יתרו היה כהן מדיין. יתרו היה אדם גדול, אדם חכם, גוי. הוא היה כהן מדיין, זאת אומרת, הוא היה מה שנקרא ה-high priest, הכהן הגדול. לא רק של מדיין, הוא היה מדייני, אז זאת אומרת, הוא היה במדיין, אבל הוא היה כהן גדול. הוא היה כהן, מבחינה זו, כהן זה משרת בקודש. יתרו היה פילוסוף. יתרו היה אדם שחיפש כל ימיו, כמו אברהם, כמו אברהם. רק, יש גם הקבלות מעניינות שמופיע במדרשים בין יתרו לבין אברהם, אבל אתם יודעים מה, בואו אני אוסיף עוד דבר. גם כן, לא פשוט. זאת אומרת, דבר מאוד, מאוד יפה. שימו לב שבתוך המילה יתרו נמצאת גם המילה לתור. ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. לתור את הארץ. יתרו, בתוך השם שלו, נמצאת המהות שלו. הוא תייר. הוא תייר, הכוונה היא, הוא מחפש. הוא אחד שטר וחוקר ומנסה להבין את האמת. אנחנו נראה בהמשך שכשהוא אומר אחר כך, אתה ידעתי כי גדול השם מכל האלוהים, אומר על זה המדרש, נראה לכם את המקור, שהוא חקר את כל התפיסות הפילוסופיות שהיו בימיו. ולא היה דבר שהוא לא בדק. הוא היה תייר, תייר אינטלקטואלי, זאת אומרת מחפש, מחפש אמת. והנה, כתוב פה כך, וישמע יתרו כהן מדיין, הוא מגיע אם כן ממקום מאוד מכובד, הוא אדם שיש לו מעמד חשוב בעולם, בתקופה ההיא, הוא היה אחד משלושת יועצי פרעה, גם כן יותר מאוחר. בכל מקרה, אחרי יציאת מצרים כתוב שהוא שומע, וישמע יתרו כהן מדיין את כל מה שקרה, ואז הוא מגיע. שימו לב, אני מדלג פה, תראו את הפסוקים בעצמכם, אוקיי? אז הוא לוקח את ציפורה אשת משה ואת שני בניה, וכתוב כך, ויבוא יתרו חותן משה. הוא שמע והוא בא. זאת אומרת, שמע אין הכוונה היא שמועת האוזן, אלא הבנת הלב. שמיע לי, כלומר סביר לי. הוא שמע מה שקרה, הוא הבין מה שקרה, הוא היה אחד מיועצי פרעה בזמן גזירת הגזירה, ועכשיו הוא רואה שהקדוש ברוך הוא שילם לפרעה והטביע אותו בים, והוציא את בני ישראל ממצרים, הוא שומע, והשמיעה הזאת היא שמיעה שמבחינתו היא שמיעה מחייבת. ולכן, וישמע יתרו, ויבוא יתרו. לאן הוא בא? הוא בא מלהיות כהן, כלומר, אני מדבר פה על הסטטוס, על, על המדרגה, על המקום שממנו הוא בא. הוא מגיע מלהיות כהן, לאן הוא הולך? למדבר. אל המדבר, אשר הוא חונה שם הר האלוהים. הר האלוהים זה הר סיני, זה ההר שעליו ניתנה תורה. זאת אומרת, הוא מגיע ממקום מאוד גבוה, כמו אברהם, שמגיע ממשפחה מאוד מכובדת, אבל למען האמת, הולך יתרו, כמו אברהם, אל המדבר, אל הארץ אשר הרקה, מקום לא נודע, נאמר לאברהם. הוא, יתרו, מגיע אל המדבר. והמדבר הזה הוא הר האלוקים, ההר שעליו ניתנה התורה. אומר רש"י, על הפסוק הזה, וישמע יתרו, שבעה שמות נקראו לו. אגב, אני חושב שלא כדאי שאני אחזור על זה יותר מדי פעמים, אבל כדאי לומר את זה פעם אחת ולתמיד.
כל פעם שרשי אומר משהו, זה לא רשי קם בבוקר, המציא משהו חלילה וכתב את זה. תמיד רשי מצטט את המדרשים ואת האינפורמציה שנמסרה ועברה מדור לדור. משה קיבל תורה מסיני, מסרה ליהושע, עד שבע דברים נכתבו. רשי מביא לנו את האינפורמציה שנמצאת בתורה שבעל פה שעברה מדור לדור. אז שימו להם, רשי מצטט כאן בשם המדרש. וישמע יתרו, שבעה שמות נקראו לו, ראואל, יתר, יתרו, חובב, חבר, קני, פוטיאל. הוא מסביר אותם, אני אתייחס רק לכמה מהם. יתר, למה הוא נקרא יתר? על שם שיתר פרשה אחת בתורה, פרשת יתרו, כמו שאמרנו, מתארת את מעמד הר סיני, אבל לפניה יתרו מגיע, מבקר את משה, רואה איך הוא שופט את העם, והוא נותן לו עצות בעניין הזה, ואתה תחזה מכל העם, אנשי חיל יראי אלוהים, ותשים אותם שופטים וכן הלאה. יתרו אם כן יתר פרשה אחת בתורה, כאמור, הוא היה אדם חכם, הוא בעצמו הכיר, והוא אמר, אני מציע פה הצעה, אם הקדוש ברוך הוא יאשר לך, תעשה את זה. יתר פרשה אחת בתורה, זו הסיבה לשם יתר. שימו לב אבל להמשך, יתרו, נכון? השם הנוסף שמופיע פה, יתרו. שימו לב מה רש"י אומר, יתרו, לכשנתגייר וקיים המצוות, הוסיפו לו אות אחת על שמו. הוא התגייר, אז הוא אדם אחר. אדם אחר, יש לו שם אחר. אז כשהתגייר, וכאן כתוב ברש"י, אנחנו נראה את המקורות של רש"י בהמשך, שיתרו התגייר. כי בפסוקים בתורה לא כתוב שהוא התגייר. בפירוש. אבל זה מופיע במקומות שונים. הנה פה רש"י מצטט, ונראה את ההמשך, המקורות שלו במדרש. הוא התגייר, יתרו התגייר, לכשנתגייר וקיים המצוות, הוסיפו לו אות אחת על שמו. חובב, למה הוא נקרא חובב? שחיבב את התורה. אומר רש"י, וחובב הוא יתרו, שנאמר בספר שופטים פרק ד', מבני חובב חותן משה. חותן משה היה יתרו, נכון? אז הוא נקרא גם חובב. למה הוא נקרא חובב? על שם שהוא מחבב את המצוות. הלאה, אם נמשיך ברש"י. לאן הוא מגיע? אל המדבר. הוא מגיע, כהן מדיין, מגיע אל המדבר. אומר רש"י, אל המדבר, אף אנו יודעים שבמדבר היה. לכאורה זה מיותר. אנחנו יודעים שמשה רבנו נמצא במדבר סיני עכשיו, לפני הר סיני. אלא, למה התורה מדגישה את זה? למה התורה מציינת את זה? בשבחו של יתרו דיבר הכתוב, שהיה יושב בכבודו של עולם, הוא היה אדם מאוד מכובד. הוא נדבו ליבו לצאת אל המדבר, מקום תוהו לשמוע דברי תורה. זאת אומרת, אנחנו רואים את המהלך שהוא עשה, הוא הקריב המון. לא היה אכפת לו המעמד שלו, הוא מחפש את האמת, וגם אם האמת נמצאת במדבר, ולא באזור הנוחות שלו, במקום שבו הוא נמצא, הוא הולך לשמוע דברי תורה, חובב, חובב את התורה. אז נזכור, מה ההגדרה של גר? אברהם, מוותר על הכל, מתנתק מארצך, ממולדתך, מבית אביך, הולך אל הארץ, שהקדוש ברוך הוא אפילו לא אומר לו איפה זה. אנחנו רואים אותו דבר בווריאציה אצל יתרו. יתרו מחפש, הוא תר, הוא יתרו, הוא תר אחרי האמת. וכשהוא שומע את מה שקרה למשה חותנו, שהוציא את בני ישראל ממצרים ואת כל הניסים וכולי, הוא מוכן לוותר על הכל. היה יושב בכבודו של עולם, נדבו ליבו לצאת אל המדבר, כי האמת הייתה חשובה לו יותר מכל העניינים האחרים. הלאה. כשהוא בא למשה, שימו לב מה הוא אומר. ויאמר אל משה, אני חותנך, אני ממשיך לצטט מפרשת יתרו. ויאמר אל משה, אני חותנך יתרו, בא אליך, בא אליך. ואשתך ושני בניה אימה, ויצא משה לקראת חותנו, וישתחו וישק לו, וישאלו איש לרעהו לשלום, ויבואו האוהלה. ואז משה מספר לו, הוא כבר שמע, רק משה עכשיו מספר לו בפרטים. ויספר משה לחותנו את כל אשר עשה השם לפרעה ולמצרים על אודות ישראל, את כל התלה אשר מצאתם בדרך ויצילם השם. מה התגובה של יתרו? כאמור, הוא שמע גם קודם לכן, וזה מה שנתן לו את המוטיבציה להגיע, אבל אחרי שהוא שומע את הכל לפרטים, הוא גם שמח. וייחד, ייחד מלשון חדווה, וייחד יתרו על כל הטובה אשר עשה השם לישראל, אשר הצילו מיד מצרים. ויאמר יתרו, ברוך השם, יתרו מברך את הקדוש ברוך הוא, ברוך השם. ויאמר יתרו, ברוך השם אשר הציל אתכם מיד מצרים ומיד פרעה, אשר הציל את העם מתחת יד מצרים, ושימו לב למשפט הבא, זה משפט מאוד דרמטי. זה משפט שכנראה הכריע אצלו את הכף. אתה ידעתי כי גדול השם מכל האלוהים.
וכאמור, כדי להגיד משפט כזה, הוא היה צריך להכיר את כל הכוחות האחרים בעולם. זה נקרא מכל האלוהים. אלוהים זה כוח. עכשיו אני יודע שהקדוש ברוך הוא גדול על פני כל הכוחות האחרים. תראו מה כתוב על זה. אומר רש"י, אתה ידעתי, מכירו הייתי לשעבר. שמעתי על הקדוש ברוך הוא גם קודם לכן. אבל עכשיו ביותר, וכאן רש"י מצטט את המחילתא, כמו שאמרתי לכם, לכל הדברים יש מקור, אומר רש"י, אתה ידעתי כי גדול השם מכל האלוהים, מלמד שהיה מכיר בכל עבודת אלילים שבעולם, שלא הניח עבודת אלילים שלא עבדה. הוא ניסה הכל, הוא בדק את הכל אינטלקטואלית, וכאן הוא מגיע למסקנה שמכריעה אצלו את הקו ומסיימת את המסע שלו בחיפוש. הוא תר אחרי האמת, והוא בתור יתרו הגיע אל היעד. עכשיו אני יודע שהשם הוא האלוהים. הוא גדול מכל האלוהים, וזה נקרא שיתרו התגייר. יותר מאוחר במהלך הפרשה הזאת כתוב שהוא חוזר בחזרה לארצו, וילך לו אל ארצו. תראו מה רש"י אומר על הפסוק הזה, פסוק אב זין באותו פרק שם, בפרשת יתרו. וילך לו אל ארצו לגייר בני משפחתו. זוכרים את התקדים של אברהם אבינו? אברהם אבינו מתגייר. אברהם אבינו, הקדוש ברוך אומר לו, לך לך מארצך, הוא מתנתק מהכל. אבל הוא לא אגואיסט. ואת הנפש אשר עשו בחרן. מי שמוכן להקשיב לו, הוא מכניס אותו תחת כנפי השכינה. אותו דבר קרה אצל יתרו. יתרו הולך לגייר את בני משפחתו. טוב, עכשיו אנחנו עולים מדרגה. שימו לב. אולי עוד לפני שנעלה מדרגה, נראה רגע מה כתוב ברמב"ן. הרמב"ן אומר את זה על יתרו הרבה לפני פרשת יתרו, בפרק ב' בספר שמות. כשמשה רבנו בורח ממצרים כי פרעה רוצה להרוג אותו כי הוא שמע שהוא היכה את המצרי, אז הוא בורח והוא מגיע אל הבאר, ושם כתוב בפסוק, ולכהן מדיין שבע בנות. בואו נראה מה אומר הרמב"ן. ולכהן מדיין שבע בנות, לא יזכיר הכתוב שמו, כי לא כתוב שם יתרו, כתוב ולכהן מדיין שבע בנות, ותבונה ותדלנה ותמלנה ברעתים, ואז משה מציל אותם, כן? אז שם לא מוזכר שמו של יתרו, כתוב כהן מדיין. ולכהן מדיין שבע בנות, אומר הרמב"ן, לא יזכיר הכתוב שמו, כי איננו ידוע רק מן הכינוי. השם לא ניכר פה, לא ידוע, לא מתפרסם פה, אלא מן הכינוי, שהוא נכבד בכהונתו. והוא יתרו. כלומר, אנחנו יודעים שאותו כהן מדיין זה יתרו. כי אחרי התחתן במשה, כתוב וישוב אל יתר חותנו. ושם כתוב ויאמר יתרו למשה לך לשלום. אז אנחנו מוצאים שהוא נקרא יתר והוא נקרא יתרו. מביא הרמב"ן, שאנחנו מוצאים דברים כאלה במקומות שונים בתנ"ך אצל אישים בתנ"ך. כמו למשל אליהו הנביא. כמו אליה במלאכים ב' פרק א' פסוק ג'. ואליהו, כלומר תוספת של וו, אליהו, במלאכים א' פרק י' ז' פסוק א', או הנביא ירמיה, ירמיה, כך הוא נקרא בירמיה פרק כ' ז' פסוק א', וירמיהו בירמיה פרק למד א' פסוק א'. זאת אומרת, זה אותו אחד, הוא. ואחרי שנתגייר, אומר הרמב"ן, נקרא חובב. אז שוב, הרמב"ן גם כן מביא ציטוט מחזל שהוא התגייר, ואחרי שנתגייר נקרא חובב, דכתיב מבני חובב חותן משה, מסביר הרמב"ן, כי דרך כל המתייהדים, כלומר גויים שם מתייהדים, מתגיירים ונהיים יהודים, לקרוא להם שם אחר בישראל כשהם נהיים ישראל, והרמב"ן מביא שהשם חובב, רש"י לפני זה אם אתם זוכרים אמר, שנקרא, אחרי שנתגייר נוספה וו. הרמב"ן אומר שאחרי שנתגייר נקרא חובב, וכנראה ששני הדברים נכונים. טוב. במדרש, המקור של הדברים ראינו לפני זה, המחילתא, המדרש, בואו נראה עוד קטע אחד ממדרש רבה. מדרש רבה, שמות פרשה כ"ז, פסקה ב'. וישמע יתרו. הדאוד הכתיב, כבוד חכמים ינחלו. המדרש מחבר שני פסוקים, את הפסוק בשמות וישמע יתרו, לפסוק במשלי פרק ג'. כבוד חכמים ינחלו, זה יתרו. אז כאן המדרש מגלה לנו תהליך שלם או פרטים שונים שקרו כשבא יתרו למשה למדבר. בשעה שבא אצל משה, מה הכבוד נחל?
הוא נחל, קיבל הרבה כבוד. ויאמר אל משה, אני חותמך יתרו באליך. רבי יהושע אומר, שלח לו ביד שליח. כלומר, היד המכובד הזה, הוא שלח, כשהוא הגיע, שלח שליח למשה. רבי אליעזר אומר, שלח לו איגרת. ואמר, מה הוא כתב באיגרת? מה הוא שלח ביד השליח? מה היה המסר? אמר יתרו למשה, עשה בגיני, עשה בשבילי. ואם אין אתה עושה בגיני, עשה בגין אשתך. ביתי, כן? ואם אין אתה עושה בגינה, עשה בגין בניך. עשה בגלל גרשום ואליעזר. אמר רבי אליעזר. רבי אליעזר אומר, הקדוש ברוך הוא אמר לו, צא. משה קיבל עכשיו את הדיווח שמגיע אליו יתרו. הקדוש ברוך הוא אומר למשה, צא לקראתו. כמו שכתוב בהמשך, ויצא משה לקראת יתרו. אז מי שנתן לו את ההנחיה זה הקדוש ברוך הוא. וזה מאוד מעניין עכשיו, ובשביל זה אני מביא את הקטע הזה. רבי אליעזר אומר, הקדוש ברוך הוא אמר לו, צא. ויאמר אל משה, אמר לו הקדוש ברוך הוא, אני הוא שאמרתי והיה העולם, שנאמר, אל אלוהים השם דיבר ויקרא ארץ. פסוק בתהילים. אני הוא שאני מקרב, אני הוא שאני מרחק, שנאמר, האלוהים מקרוב אני נאום השם. אני הוא שקרבתי ליתרו ולא ריחקתיו. אדם זה שבא אצלי לא בא אלא לשם שמיים, וכאן הקדוש ברוך הוא מעיד עליו שהוא בא לשם שמיים. אדם זה שבא אצלי לא בא אלא לשם שמיים, ולא בא אלא להתגייר. אף אתה קרבהו ואל תרחיקהו. מיד ויצא משה לקראת חותנו. אמרו, יצא משה, יצא אהרון, נדב ואביהו ושבעים זקני ישראל, ויש אומרים, אף אהרון יצא עמהם, לכך נאמר, כבוד חכמים ינחלו. אז הוא באמת זכה לכבוד גדול מאוד, כשהוא בא מהמקום שהוא בא, כמו שאמרנו, מהמדרגה של כהן מדיין, אל המדבר. יתרה מזו, ישנה גמרא במסכת סוטה בדף י' א', היא מופיעה גם במקומות אחרים בתלמוד, בואו נראה. אמר רבי חייא ברבא, אמר רבי סימאי, שלושה היו באותה עצה. אותה עצה אומר רש"י, של פרעה, שבא בתחילת ספר שמות ואומר לעמו, ויאמר אל עמו, הבה נתחכמה לו. אז כשהוא אומר אל עמו, הוא מתייעץ עם הקבינט שלו. מי היה הקבינט? הוא כלל שלושה יועצים. אז הנה הגמרא, אמר רבי חייא ברבא, אמר רבי סימאי, שלושה היו באותה עצה. בלעם ואיוב ויתרו. בלעם שיעץ, היה שותף אקטיבי לעצה של פרעה לענות את בני ישראל, סופו היה שהוא נהרג, כמו שכתוב שם בסוף ספר במדבר, ואת בלעם בן באור הקוסם הרגו בחרב. איוב ששתק נידון בייסורים. יתרו שברח, שימו לב, זכו מבני בניו שישבו בלשכת הגזית, שנאמר, וממשפחות סופרים יושבי יעבץ, זה פסוק, תרעתים שמעתים סוכתים, המה הקנים הבאים מחמת אבי בית רחב, וכתיב ובני קני חותן משה. זה גמרא במסכת סוטה. בואו נראה את רש"י. אומר רש"י, שלושה היו באותה עצה שהבה ונתחכמה לו. עכשיו, יש פה פסוק שנאמר, ומבני סופרים יושבי יעבץ. מה זה יושבי יעבץ? אומר רש"י, יושבי יעבץ, תלמידי יעבץ. יעבץ היה שמו של אדם, אדם גדול בתורה היה, דכתיב, ויקרא יעבץ, הוא מתפלל, כך כתוב בספר דברי הימים א', פרק ד', ויקרא יעבץ לאלוהי ישראל, אם ברך תברכני בתורה והרבית את גבולי בתלמידים. הוא היה אדם גדול בתורה, והוא ביקש מהקדוש ברוך הוא שיברך אותו בתורה, שירבה את גבולו בתלמידים כדי שהוא יוכל להפיץ את דבר השם. וכתוב שם, ויבא אלוהים את אשר שאל. הקדוש ברוך הוא נענה לו ונתן לו הרבה מאוד תלמידים. מי היו התלמידים שלו? הם היו אותם, בני קני, כפי שתראו, תרעתים. למה הם נקראים בשמות האלה? תרעתים, שמעתים, סוחתים. אומר רש"י, תרעתים מפרש בספרי ששמעו תרועה בהר סיני. נכון, היה שם קול שופר במעמד הר סיני, בלשון לשון אחר, תרעתים על שם שהיו יושבים בשערי ירושלים. שערי ירושלים הכוונה היא בבתי הדין שהיו בשער, אל שער עירו. שמעתים, למה הם נקראים שמעתים? ששמעו מצוות אביהם. דבבני יונדב בן רחב, משתייקרא, יונדב בן רחב היה אדם ש... נתן צוואה לילדים שלו, והם הקשיבו לצוואה של אביהם. אוקיי.
שמעתים ששמעו מצוות אביהם ובבני יונדב בן רחב משתה יקרא, והם היו מבני בניו של יתרו. כדי מפרש, כמו שכתוב בהמשך הפסוק, כדי מפרש ואזיל, הם ההקנים. סוכתים, למה הם נקראים סוכתים? סוכתים על שם שהיו יושבים בסוכות. בכתיב, ונשב אוהלים, זה היה חלק מהצבא של אביהם, שהם לא ישבו במגורי קבע אלא באוהלים. אוקיי, וכאן אלה הוא משפחת סופרים. למה הם נקראים משפחת סופרים? דהיינו סנהדרין, וכן תירעתים זקני השאר. זאת אומרת, יתרו זכה, לא רק שהוא אהב את התורה, הוא גם זכה שמבני בניו יהיו מורי הוראה. מורי הוראה מלמדי תורה בישראל. אוקיי. טוב, עכשיו אני מגיע לקטע שכמו שאמרתי קודם לכן, אנחנו עולים מדרגה, ובואו נראה פה דבר מאוד גדול. הגמרא במסכת עבודה זרה מביאה. זה מתבסס על אינפורמציה שמורחבת מאוד בתורת הקבלה, וזה קשור לחטא אדם הראשון, וכתוב שמה, יש מושג בקבלה שנקרא זוהמת הנחש. חטא אדם הראשון היה מעורב במצב שבו היה שינוי אפקטיבי בגוף ובנפש של אדם וחווה לדורות. הקלקול הזה נקרא זוהמת הנחש, שזה לכלוך רוחני שגרם דבקות קשה מאוד בחומר אצל האדם ושינה את האיזון בין גוף לבין נשמה. כשבני ישראל עמדו במעמד הר סיני, אז כתוב בגמרא במסכת עבודה זרה כך, נראה את הגמרא. ישראל שעמדו על הר סיני פסקה זוהמתם. התורה תיהרה אותם מזוהמת הנחש. כלומר, היא עשתה אותם שונים מאומות העולם. אצל כל אלה שלא עמדו על הר סיני, המשיכה הזוהמה הזאת, והיא נמצאת בהם עד היום, רק בני ישראל שעמדו על הר סיני, מתן תורה, בקבלת התורה במעמד הר סיני, הפסיקה את הזוהמה הזאת, והזוהמה הזאת לא קיימת אצל עם ישראל. זה כאמור זוהמה רוחנית. שים לב לגמרא עוד פעם, ישראל שעמדו על הר סיני פסקה זוהמתם, עובדי כוכבים שלא עמדו על הר סיני לא פסקה זוהמתם. תוספות מתייחס פה לשאלה שמתבקשת שעולה מן העניין הזה. אם כך, מה קורה עם הגרים? הרי הגרים נולדו גויים, ואם הם נולדו גויים, אז חלה עליהם זוהמת הנחש. אז איך הם יכולים לקבל תורה, או איך הם יכולים להתגייר? אומר תוספות, עובדי כוכבים שלא עמדו על הר סיני, ונראה דגרים נמי דפסקה זוהמתם. היינו משום דאף על גב דאינו לא הבו מזלה יואבו. אז בואו נעשה פה הבחנה בין שני דברים כדי להבין מה שהוא אומר. הוא אומר ככה, הגרים גם כן, בזמן שהם מתגיירים, הזוהמה שלהם פוסקת. מה זה אומר? יש עניין בקבלת התורה, יש משהו בקבלת התורה שמתהרת כל קלקול. התהליך של הגירות שכולל מילה, תבילה וקורבן, הקורבן עניינו קרבה, כבר דיברנו על זה בקשרים אחרים, קרבה היא תמיד מצב שבו אתה מתקרב אחרי ריחוק. הריחוק קרה בחטא אדם הראשון, והאפקט שלו היה זוהמת הנחש. הקורבן מנתק, מבטל ובעצם מנטרל את אותה מחיצה, ומקרב מחדש את האדם בחזרה לקדוש ברוך הוא, וראינו שהיה קורבן במתן תורה. זאת אומרת, היה פה תהליך של מילה, תבילה, קורבן וקבלת התורה. הגויים לא היו שם, ולכן הם לא עברו את התהליך הזה, לא מילה ולא תבילה ולא קבלת התורה ולא קורבן. אומר תוספות, הגרים שיתגיירו במהלך הדורות, הרי כבר אין מעמד הר סיני לכאורה, זה קרה פעם אחת. אז, ומי שלא היה שם, לא היה שם, אז מי שלא היה שם, איך פסקה זוהמתו? הוא אומר כאן, וזה בנוי על סמך, יש פסוק בספר דברים שמשה רבנו אומר, את אשר ישנו פה אימנו עומד היום, ואת אשר איננו פה אימנו היום. אז המשמעות שזה שהברית שבין הקדוש ברוך הוא לבין עם ישראל כוללת את כל הדורות שיבואו, מכיוון שכל נשמות ישראל היו שם במעמד הר סיני. וזה מה שתוספות כאן אומר. שגם הגרים הפוטנציאליים שנולדו או יוולדו במהלך ההיסטוריה כגרים, אבל בשלב מסוים הם יחליטו החלטת אמת להיות גרי צדק, אז הכוח הרוחני שלהם, זה נקרא מזליו, המזל זה הכוח הרוחני שלהם, היה שם במעמד הר סיני, ולכן ברגע שהם יחליטו בבוא הזמן במהלך ההיסטוריה להתגייר ויעברו את התהליך של גרות, דיינו מילה, תבילה
וכשיבוא, בזמן בית שני, גרות, קורבן גם כן, ואם לא, אז הקורבן יבוא בזמן שיבנה בית המקדש, כמו שאמרנו, כמו שהרמב"ם מביא להלכה. אז מה שקורה זה רטרואקטיבית, המצב הזה של הפסקת הזוהמה שקשורה לנוכחות בהר סיני, הם היו שם, מזלי היו שם, לא הם בעצמם, אבל הכוח הרוחני או הממד הגבוה יותר של הנשמה שלהם היה שם. במעמד הר סיני. אז זה מה שתוספות כאן אומר. עובדי כוכבים שלא עמדו על הר סיני, ונראה שגרים נמי שפסקה זו עמתם, היינו משום שאף על גב שהם לא היו, מזלם היה שם. עכשיו בואו נגיע לרות. דיברנו על יתרו די בהרחבה, עוד לא גמרנו, אבל עכשיו רות. וכאן אני רוצה לצטט את דבריו של השל"א הקדוש. השל"א היה אחד מחשובי המקובלים, והוא כתב דברים נשגבים מאוד בסדרה שלמה של ספרים שהם ספרי השל"א. השל"א זה ראשי תיבות, אגב, שני לוחות הברית, השל"א הקדוש, ובואו נראה כמה מילים מתוך מה שהוא כותב, דברים מאוד עמוקים שאני צריך לבאר אותם מכאן עד סוף השיעור. וכתבו התוספות במסכת עבודה זרה, הוא מתייחס לתוספות הזה במסכת עבודה זרה בדף כף ב', עמוד ב', שראינו עכשיו. שהגרים, אף על פי שהם לא היו שם, המזל שלהם היה, ושימו לב מה הוא כותב כאן, ולזה יהיו רמזים גדולים במגילה, במגילת רות. כמו, וכאן הוא שולח את הרמזים, בואו נאמר אותם קודם, אחרי זה ננסה לבאר אותם. כמו, יתרו חותן משה, היה גר צדק, וחשוב באנשים, וכן רות בנשים. ושמותם בשווה. נכון? האותיות רש ו-ת' נמצאים הן במילה רות והן במילה יתרו. אז הוא אומר, יתרו היה הגר החשוב ביותר. הוא היה הגר הראשון ממש בתחילת ההיסטוריה של עם ישראל. בזמן מתן תורה, יתרו מצטרף כגר צדק. והוא חשוב באנשים, בגברים. אותו דבר, רות בנשים. ושמותם בשווה. אבל בואו תראו, איזה דבר פנטסטי הוא אומר כאן. מה עם האותיות? רש, וו וטף. אגב, הערך המספרי של רש, וו וטף כמה זה? טף זה 400, רש זה 200, ביחד זה 600, והוו זה 6. 606. אומר השל"א, כי שם רות מורה על תוספת מצוות שקיבלה בגרות, כי כבר היו בידה 7 מצוות בני נוח, ונתווסף רות, שזה 606, להיות ביחד תרייג. כי הרי היו לה 7 מצוות בני נוח קודם לכן, נכון? פלוס רות, זה תרייג. ומה זה תרייג? זה תורה. תורה. ונוסף תרו להיות תרייג. כלומר, התורה כוללת תרייג מצוות. וזהו עניין יתרו. אותו דבר ביתרו, מתחילה נקרא יתר, וכשנתגייר, נתווסף לו 6. ואז שמו תרו, כמו רות. יתרו זה, היוד היא תמיד מעתדת, הוא יתרו. אבל כשזה קרה, אז נוסף הוו, ובעצם יש לו את הרות, פלוס 7 מצוות בני נוח שהיו לו קודם לכן, ביחד זה יתרו. אוקיי, זה לא סתם משחק אותיות, יש פה דברים מאוד מאוד עמוקים ששורשם בתורת הקבלה, ועכשיו בואו ניכנס טיפה למגילת רות כדי לראות יותר. אוקיי, אז הנה. כך מתחילה מגילת רות. ויהי בימי שפוט השופטים, ויהי רעב בארץ, וילך איש מבית לחם יהודה לגור בשדה מואב. הוא, ואשתו ושני בניו. ושם האיש אלימלך, ושם אשתו נעמי, ושם שני בניו מחלון וחיליון, אפרתים, מבית לחם יהודה. ויבואו שדה מואב, ויהיו שם. וימות אלימלך איש נעמי, ותישאר היא ושני בניה. ויסעו להם נשים מואביות. נשים מואביות. הם התחתנו עם גויות, נשים מואביות. לא כתוב פה בדיוק מי הם היו הנשים המואביות, עוד רגע נראה. נשים מואביות. שם האחת עורפה, ושם השנית רות. וישבו שם כ-10 שנים. ישבו 10 שנים שמה בעבר הירדן. במואב.
אז הם נשאו נשים מואביות. מי היו הנשים המואביות האלה? אומר המדרש. מדרש רבה שם ברות. ויסעו להם נשים מואביות. רב ביבי בשם רבי ראובן אמר, רות ועורפה בנותיו של עגלון היו. עגלון היה מלך מואב. והם היו בנותיו של עגלון, כלומר הם היו נסיכות. הוא היה מלך. הם היו נסיכות. והם היו אחיות, רות ועורפה. שתיהן היו בנותיו של עגלון. רות ועורפה בנותיו של עגלון היו. שנאמר, דבר סתר לי אליך המלך, כך כתוב שם בשופטים. הוא כתיב, זה הסיפור שם עם אהוד בן גרה שהרג את עגלון. אז מי שרוצה, מומלץ מאוד ללמוד שם את הפרקים הראשונים של ספר שופטים. אז בא אהוד בן גרה, שהיה שופט בישראל, לעגלון, ואמר לו, דבר סתר לי אליך המלך, ויאמר הס, והוא קם לכבודו, כי הוא אמר שהוא מדבר בשם השם, אז הוא כיבד, הוא כתיב, ואהוד בא אליו, ויאמר, אהוד, דבר אלוקים לי אליך, ויקום מעל הכיסא, מלך מואב, קם מעל הכיסא לכבד את שם השם. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה עמדת מכיסאך לכבודי, חייך, הרי אני מעמיד ממך בן יושב על כיסא השם. שזה שלמה, בנו של דוד, שעליו נאמר, וישב שלמה על כיסא השם. כלומר, מידה כנגד מידה. אם כן, בסופו של דבר למדנו שרות הייתה נסיכה. היא הייתה ביתו של עגלון מלך מואב. כאמור, גם היא גיורת, וגם היא מגיעה כמו אברהם וכמו יתרו ממקום מאוד מאוד גבוה. הם מגיעים מרחוק, אבל ממקום מאוד מכובד בעולם השקר. מקום, עולם השקר זה עולם שמתנכר לאמת, מתנכר לאלוקים. ושם יש מדרגות של כבוד, וכל השלושה, הן אברהם, והן יתרו, והן רות, מגיעים ממקום מאוד גבוה. היא נסיכה, ביתו של מלך מואב. הלאה, נמשיך במגילה, מגילת רות. אחרי שמתו גם מחלון וחיליון, מחליטה נעמי להגיע חזרה לבית לחם. לארץ ישראל. אז היא אומרת לקלותיה, לרות ואורפה, שהיא רוצה ללכת, והן אומרות, אנחנו רוצים לבוא איתך. היא אומרת להם, מה טעם שתבואו איתי? הרי כל הקשר שלכם איתי זה רק בגלל שהתחתנתם עם הבנים שלי והם מתו, אז בשמה תבואו? לא משנה, מי שרוצה יראה את הפרטים שם. בכל מקרה, אורפה מחליטה אכן להישאר שם במואב, ו... רות מתעקשת לבוא איתה לבית לחם. בואו נראה איך זה מתואר שם בפסוקים במגילת רות. פסוק י' ד' ותיסנה קולן ותבכנה, כלומר עורפה ורות. ותיסנה קולן ותבכנה עוד ותישק עורפה לחמותה, והיא נפרדה ממנה ונשארה שם, ורות דבקה בה. רות דבקה בה. אם אתם רואים, סימנתי פה, ורות דבקה בה. אנחנו נראה יותר מאוחר, על פי הקבלה, שרות דווקא בה-היי. בה-היי. היא דווקא בה-היי. מה זה אומר? אם אנחנו מצרפים את ה-היי לרות, נקבל את המילה תורה. ורות דווקא בה. וזה כתוב במגילה, ברמז. ורות דווקא בה. מה זה אומר? אז בואו נראה איך זה קרה. ותומר, הנה שב יבימתך אל עמה ואין אלוהיה, שובי אחרי יבימתך. מנסה נעמי לשכנע אותה שתחזור, כמו שעורפה חזרה. רות מתעקשת, ותאמר רות, אל תפגעי בי לעוזבך לשוב מאחרייך. כי אל אשר תלכי אלך, ובאשר תליני אלין, עמך עמי ואלוהייך אלוהי. זאת אומרת, אני לא איתך רק בגלל שהתחתנתי עם הבן שלך שכבר מת. אני מצטרפת אלייך לגמרי, ואני רוצה להצטרף לעמך ולאלוהייך. וזה העניין של הגירות. עמך עמי ואלוהייך אלוהי. באשר תמות ימות ושם יקבר, כה יעשה השם לי וכה יוסיף, כי המוות יפריד ביני ובינך. ורואה נעמי שהיא אמיתית, כי עכשיו בעצם אין לה שום אינטרס. בעלה מת. אין לנעמי עוד אפשרות ללדת ילדים כדי שאולי יתחתנו איתה בתור ייבום. ממילא, המצב שהיא דבקה בה, ורוצה להצטרף אליה, הוא מצב של רצון אמיתי להצטרף לעם ישראל. ותרא כי מתאמצת היא ללכת איתה ותחדל לדבר אליה, כלומר היא
חדלה מלהניע אותה מלהצטרף, כי היא הבינה שהיא גרת צדק, היא באמת רוצה להתגייר. בקבלה כתוב פה דבר מדהים. אני לא מבין את זה. זה כמובן קשור לתורת הסוד, אבל בכל זאת אני רק אצטט את הדברים ומה שניתן להבין מהם, בואו ננסה. כתוב בתיקוני זוהר, בדף עין ה' עמוד ב', בתיקוני זוהר. אלימלך זה היוד של שם השם, יוד קי וו קי, כן? ארבע אותיות השם. אלימלך זה היוד. מה זה אומר? כאמור, זה סודות הקבלה. אבל בכל זאת, השם של אלימלך מדבר על מלך, שהוא האל. אלימלך, זה היוד, כך אומר, כך כתוב בקבלה, בתיקוני זוהר, אלימלך זה היוד. נעמי, זאת ההי. וזה קצת יותר מורכב להבין למה זה, אבל זה קשור למושג, לספירות, לספירת הבינה. נעמי היא אשתו של אלימלך, ולכן היא ההי של שם השם. מחלון, שהיה הבן של אלימלך ונעמי, זה שהתחתן עם רות, מחלון זה אבב. שוב, למה? לא ניכנס לזה. לא, איך זה אבב? אבל שימו לב מה כתוב על רות. רות בה הידבקת ה'. רות בה נדבקה ה', זה ה' האחרונה של שם השם. ומי שיודע, בקבלה ה' האחרונה של שם השם זה ספירת המלכות. ורות היא אם המלכות, וישם כיסא לאם המלך, אמא של מלכות, ואומר התיקוני זוהר שהרות נדבקה בהי, ורות דבקה בה, בהי, והתעבידת תורה. והצירוף של ההי לרות זה תורה. ועלה איתמר, ועל זה אומר התיקוני זוהר, נאמר בשיר השירים, וכל התור נשמע בארצנו. התור זה תורה. אותם אותיות של תורה, התור, וזה ה... היי שמצטרפת אל התף וו רש, שזה רות. זהו. לא חשוב מעבר לזה. מה כמו ממש חשוב פה? כלומר, השם יעזור שפעם הקדוש ברוך הוא יזכנו להבין את עומק העניין הזה. אבל זה מה שכתוב כאן, אנחנו ניקח את זה מרובד הסוד, אבל נתייחס לזה ברובד הרמז. כלומר, יש פה, רמוז פה העניין של רות ותורה. ולכן קוראים את מגילת רות ביום קבלת התורה. הלאה, אני רוצה להראות לכם עוד כמה דברים מתוך המגילה. מגילת רות. ויען בועז, ויאמר לה, הגד הוא גד לי כל אשר עשית את חמותך אחרי מות אישך. כשרות מתוודעת לבועז ומספרת לו מי היא שהיא באה עם נעמי, אז אומר אני שמעתי. מה שמעתי? וזה מה שהוא מדגיש. ויען בועז, ויאמר לה, הגד הוא גד לי כל אשר עשית את חמותך אחרי מות אישך. ותעזבי אביך ואימך וארץ מולדתך. מזכיר לכם? מארצך וממולדתך ומבית אביך אצל אברהם אבינו? אז הנה גם כאן. ותעזבי אביך ואימך וארץ מולדתך. ותלכי אל עם אשר לא ידעת תמול שלשום. זה ללכת אל המדבר. זה ללכת אל הלא ידוע, אל הארץ אשר הרקה. אותו דבר קורה אצל אברהם, אצל יתרו ואצל רות. ישלם השם לך פה הולך, ותהי מזכורתך שלמה. מאים השם אלוהי ישראל, אשר באת לחסות תחת כנפיו. הנה הגירות, לחסות תחת כנפי השכינה. אברהם היה מגייר את הנשים, שרה הייתה מגיירת את הנשים, מכניסים אותם תחת כנפי השכינה. גם כאן היא באה לחסות תחת כנפי השכינה. בסוף, סוף המגילה, וזה הקטע שאיתו נסיים, קטע מדהים בעומקו. אחרי שרות ובועז מתחתנים, אז בחתונה זאת הברכה שהם קיבלו מכל העם ומחכמי הסנהדרין. נראה, פסוק י' א', פרק ד', סוף המגילה, מגילת רות. ויאמרו כל העם אשר בשער והזקנים, והזקנים עדים, ייתן השם את האישה הבאה אל ביתך כרחל וכלאה. אשר בנו שתיהן את בית ישראל. כך הם קיבלו את הברכה בחתונה שלהם, רות ובועז. האישה הבאה אל ביתך, היא באה אל ביתך. והם, הברכה שהם נותנים לה זה שהיא תהיה כמו רחל ולאה, שהם האימהות שבנו את כלל בית ישראל. ועשה חיל באפרתה וקרא שם בבית לחם, והיא ביתך כבית פרץ אשר ילדה תמר ליהודה מן הזרע אשר ייתן השם לך מן הנערה הזאת. ויקח בועז את רות, ותהי לו לאישה, ויבוא אליה, ויתן השם לה הריון,
זה היה הריון ניסי. ויתן השם להריון. ותלד בן. ותאמרנה הנשים אל נעמי. ברוך השם. אתם זוכרים שיתרו אמר ברוך השם? ברוך השם אשר הציל את ישראל מיד מצרים. ראינו? גם פה הנשים אומרים לנעמי ברוך השם. כשבני ישראל יצאו ממצרים, כלל ישראל יצא ממצרים. הברכה שנותנים פה העם והזקנים עדים, זה ייתן השם את האישה הבאה אל ביתך כרחל וכלאה אשר בנו את שניהם את בית, שתיהם את בית ישראל. ואותה ברכה חלה עליהם, ולכן כשנולד לה הבן לרות, אז אנשים אמרו, ברוך השם, אשר לא ישבית לך גואל היום, ויקרא שמו בישראל. הלאה. והיה לך למשיב נפש, ולכלכל את צוותך, קלתך אשר אהבתך ילדתו אשר היא טובה לך משבעה בנים. ותיקח נעמי את הילד ותשיתהו בחיקה ותהי לו אומנת ותקרנה לו השכנות שם למור. יולד בן לנעמי ותקרנה שמו עובד. הוא אבי ישי אבי דוד. וזאת הכוונה. דוד הוא מלך ישראל. המלך הוא המאחד של כלל ישראל, והוא שקול ככלל ישראל. והוא כתב באמת ספר תהילים, שזה תפילות של דוד, אבל כל ישראל לדורות, נעים, דוד הוא נעים זמירות ישראל. הוא עמוד התפילה, דוד הוא אני תפילה. וזה המשמעות של הברכה שהם נותנים, שהנערה הזאת תהיה כרחל וכלערות. והיא הייתה באמת אם המלכות. היא ילדה את עובד, ועובד ילד את ישי, וישי ילד את דוד. והנה הסיכום. סוף המגילה, ואלה תולדות פרץ, פרץ הוליד את חצרון, פרץ היה בנו של יהודה, יהודה מהשבטים, ואלה תולדות פרץ, פרץ הוליד את חצרון, וחצרון הוליד את רם, ורם הוליד את עמינדב, ועמינדב הוליד את נחשון, ונחשון הוליד את סלמה, וסלמון הוליד את בועז, ובועז הוליד את עובד, ועובד הוליד את ישי, וישי הוליד את דוד. דוד נפטר, בחג השבועות, דוד נולד בחג השבועות, הוא חי 70 שנה בדיוק, ומגילת רות נקראת בחג השבועות, בגלל הרבה סיבות, אבל הסיבה שראינו בהתחלה, אם אתם זוכרים, בשם אבוד הרם, זה שרות הייתה גיורת. היא באה להסתופף תחת כנפי השכינה ולקבל את תורת השם. הגר בא לקבל עליו את תורת השם. אותו דבר קרה ליתרו, הוא היה גר והוא בא לקבל את תורת השם. לסיום העניין, בואו נראה כמה דברים מאוד עמוקים שמופיעים בקבלה, והם נרמזים בדבריו של השפת אמת. בואו נראה כמה, שני קטעים או שלושה מדבריו של השפת אמת. בעניין מגילת רות בשבועות, כותב השפת אמת, להראות, אם כי הקדוש ברוך הוא בחר בנו ונתן לנו את התורה, ככה אנחנו מברכים, אשר בחר בנו, בנו בעם ישראל, מכל העמים, ונתן לנו את תורתו. להראות כי אם כי הקדוש ברוך הוא בחר בנו ונתן לנו את התורה, מכל מקום, אנו מוכנים לקרב כל מי שבא להתגייר, כמו שכתוב, ואהבתם את הגר, כי גרים הייתם בארץ מצרים. אז אנחנו מחויבים לאהוב גר שבא באמת להתגייר ולקבל את התורה. והוא מבאר כאן כך, והדברים האלה יש להם, הרקע לדברים שהוא אומר כאן זה יסודות גדולים שמתבארים בתורת הקבלה. נראה לפרש כי הגר נקרא על זה שהיה עד עתה מגורש. גר הוא נותק ממקום גידולו. שהיה עד עתה מגורש ומעורב בסטרה אחרה. שבוודאי כשנתגייר מוכן הוא להיות בכלל ישראל. רק שעד עתה היה מובלע במקום אחר. ועל זה נאמר בתהילים, השם שומר את גרים. שהקדוש ברוך הוא שומר את הנשמות שהם מובלעים בסיטרה אחרה, כדי שבבוא הזמן הם ייצאו משם. ממשיך השפת אמת ואומר, וכן היו כלל ישראל במצרים, שהוציא משם הנשמות שהיו מובלעים תחת יד הסיטרה אחרה. וכתוב במדרש, שלוש מציאות מצא הקדוש ברוך הוא. מצא את אברהם, שנאמר, ומצאת את לבבו נאמן לפניך, מצאת את לבבו נאמן שהוא אברהם אבינו עליו השלום ראשון לגרים. אבל מקום גידולו לא היה כזה, רק לבבו היה נאמן והקדוש ברוך הוא מצא אותו. על עם ישראל כתוב, זו המציאה השנייה, כענבים במדבר, כך כתוב בדברי הנבואה, שעם ישראל מכונה כענבים במדבר,
מצאתי ישראל שהם עיקר הגרות, שזכו להיות נבחרים לשם, לשם, להשם יתברך לעם נחלה. אז עם ישראל פה מכונה עיקר הגרות, וזה מציאה שהקדוש ברוך הוא מצא, שומר השם את גרים. המציאה השלישית זה דוד המלך. מצאתי את דוד עבדי, הוא מלך המשיח. מה הכוונה דוד עבדי? דוד, אבא של אבא של אבא של המלך המשיח. וכאן הוא אומר דבר מעניין, מצאתי דוד עבדי, הוא מלך המשיח, שהוא סוף הגרים. אברהם אבינו הוא תחילת הגרים. באמצע זה עם ישראל. הסוף זה משיח בן דוד. למה? מצאתי דוד עבדי שהוא המלך המשיח, שהוא סוף הגרים. למה הוא סוף? שבימי המשיח אין מקבלים עוד גרים. לא מקבלים גרים לימות המשיח, כי אז הגוי שירצה להתגייר לא מתגייר גרות אמת, אלא רק בגלל מעלתם של ישראל שתבוא לידי ביטוי על ידי משיח. לכן המשיח הוא סוף עידן הגרים, שבימי משיח אין מקבלים עוד גרים. והטעם, כי כבר יהיה מתוקן ונבדלים כל הנשמות הראויים להידבק בקדושה, לא יישאר עוד נשמות עשוקות שהקדוש ברוך הוא צריך לשמור עליהם, שומר השם את גרים, כדי שהם יתגיירו בתקופת המשיח. אם כן, מוזכר כאן בדברי השפת אמת, קודם כל שעם ישראל נקראים גרים, הם היו נשמות עשוקות במצרים, והקדוש ברוך הוא שמר עליהם. הראשון היה אברהם, האחרון יהיה משיח בן דוד. אוקיי? קטע נוסף בשפת אמת, על העניין של מגילת רות. בעניין מגילת רות שתקנו בשבועות, כבר כתבתי על, פעם, על פי מה שכתב באור החיים, האור החיים הקדוש, בפירושו לתורה, לפסוק, וייתן לי סגולה, כי בני ישראל נבראו להוציא ניצוצות הקדושה מכל העולם. וכשזוכים, יכולים להוציאם בכוח התורה. ואם לאו, צריך להיות על ידי פיזור הגלות, וכן כתיב, כך כתוב במדרש, השם עוזי ומעוזי, סליחה זה טעות, זה צריך להיות מעוזי, לא מעוזי. השם עוזי ומעוזי, זה פסוק בירמיהו, ומנוסי ביום צרה. ועל ידי שני אלו, עוזי ומעוזי, אליך גויים יבואו. מה זה אליך גויים יבואו? והנה זה היה באלימלך, שהוא צריך לצאת לחוץ לארץ, להוציא נשמת דוד ומשיח. כמובן, זה היה בבחירתו, וחזל מבקרים אותו על את אלימלך שהלך לגור בגלל הרעב, למרות שהוא עשה את זה כדין, כי באמת אפשר היה להתקיים בארץ מחמת ה... אבל עדיין אנחנו רואים פה את יד השם ואת המהלך בהיסטוריה שהקדוש ברוך הוא שלח אותו כדי להוציא את נשמת דוד ומשיח. כי אחרת, רות לא הייתה פוגשת את מחלון ו... לא היה כל העניין הזה של רות ובועז וממילא משיח. ולבועז, אז יש פה עוזי ומעוזי. יש פה שני דברים. או על ידי כוח התורה או על ידי פיזור הגלות. אז אצל אלימלך זה היה פיזור הגלות שהיה צריך ללכת לחוץ לארץ, להוציא נשמע דוד ומשיח. אבל לבועז באה מעצמה לביתו. היא באה אליו, רות, לבועז. ולבועז באה מעצמה לביתו, למה? בכוח עוז התורה שהיה בו, בועז. בועז הוא יבצן. הוא היה אחד משופטי ישראל. כמו שנתבאר, כמו שכתוב, שבועז, השם שלו זה בועז. בו נמצא עוז התורה. ואפשר זה רמזו במדרש אשר בת כתיב. פירוש שעיקר השבח שבאה רות בעצמה, מעצמה להתקרב. לא היה צריך להביא אותה. ולכן תהי מזכורתך שלמה, כשהניצוצות הקדושות מתקרבים מעצמם, יש להם עלייה ביותר. בסך הכל, אלה הדברים שרצינו להראות כאן בקשר בין רות, יתרו והתורה. אבל, חוץ מכל העניין הזה שמלמד אותנו דבר יסודי שרבים לא יודעים, שעם ישראל בעצם מתגייר במעמד הר סיני. אנחנו עכשיו לפני מעמד הר סיני, ואני אוסיף לסיום רק את הדברים הבאים. אנחנו אמרנו בהגדה של פסח, שיציאת מצרים בעצם חלה בכל שנה ושנה. לעולם חייב אדם לראות את עצמו כאילו אתה, כך אומר הרמב״ם, יצא ממצרים. אז בכל שנה בפסח אנחנו יוצאים ממצרים. למה יוצאים ממצרים? לאן הולכים ממצרים? להר סיני. ואכן בכל שנה ושנה אחרי פסח אנחנו סופרים את ספירת העומר אל הימים שמביאים אותנו להר סיני, ואנחנו עכשיו ממש כמה ימים לפני מעמד הר סיני. כשאנחנו הולכים למעמד הר סיני אנחנו צריכים לדעת לאן אנחנו הולכים ומה המשמעות של זה. כי בכל שנה ושנה אנחנו יוצאים ממצרים, ובכל שנה ושנה אנחנו אמורים לקבל תורה. לקבל תורה, מכל מה שלמדנו, משמעותו לצאת מהמקום שבו אנחנו נמצאים, מאזור הנוחות, ואנחנו צריכים לקבל תורה. כמו שאברהם
עוזב את ארצו מולדתו בית אביו, כמו שיתרו הוא כהן מדיין ויושב ברומו של עולם, בכבודו של עולם, והוא בא אל המדבר, כמו שרות נסיכה בת מלך מואב, והיא עוזבת את הכל ומגיעה כדי לקבל תורה. מבחינתנו הלכה למעשה מה שזה אומר זה שאנחנו צריכים לצאת כדי לקבל תורה. לצאת מאיפה? לצאת מאזור הנוחות. אנחנו צריך לזכור, נמצאים בגלות. הגלות היא לא רק גלות פיזית שבה אנחנו לא נמצאים בארצנו, אלא גם האנשים, גם היהודים שזכו לגור בארץ ישראל, נמצאים בגלות בארץ ישראל. הגלות היא הגלות התרבותית, הרעיונית. עם ישראל לא מחובר לשורשים האמיתיים שלו. עם ישראל ברובו נמצא תחת תחליפי שקר של כל מיני ערכים שהם לא אמת. וכך הוא חי גם בארץ ישראל וגם בעולם. תבינו, לא קיבלנו בהר סיני דמוקרטיה. לא קיבלנו בהר סיני ליברליזם. קיבלנו בהר סיני תורה. רוב עם ישראל היום לא נמצא בתורה, הוא נמצא בדמוקרטיה, בליברליזם, בכל ערכי המערב שהם ערכי שקר, כי אמת יש רק אחת, והיא התורה. גם היהודים שומרי התורה ומצוות, שגדלו ככה, כל שכן מי שלא גדל ככה ומגיע כמו רות וכמו יתרו, ומתחיל לשמור תורה ומצוות, עדיין יש נספחים וספיחים של תרבות הגויים. וגם היהודים שומרי התורה והמצוות, ואני יכול לומר לכם מעצמי, ממשפחתי ומהסביבה הקרובה שאני גדלתי בתוכה, הן בארץ והן כאן, יהודים שומרי תורה ומצוות, אבל אנחנו מושפעים מהסביבה, אנחנו מושפעים מהאווירה, והרבה מאוד דברים שאנחנו מחשיבים, הם דברים שהם באמת שקר, הם לא דברים חשובים, הם דברים שהם לא האמת. ולכן כל אחד מאחד מאיתנו במקום שהוא נמצא, מהמקום שהוא נמצא, צריך להשתחרר מאזור הנוחות. מה זה אזור הנוחות? הרגלים, דברים שגדלנו עליהם. קבלת התורה פירושה של דבר ללכת אל המדבר, ללכת למקום לא נודע. למה ללכת באמת? זה לא נוח, בגלל שזאת האמת. לאברהם אבינו היה הרבה יותר נוח להישאר איפה שהוא, אבל הוא בחר ללכת. לך לך מארצך. ליתרו היה מאוד נוח. להמשיך לחפש ולהגיד שאי אפשר למצוא ושהכל בסדר ושחקרתי את זה ואת זה ואת זה ואת זה, כמו שרבים אומרים היום, אין אמת. בשביל האמת הוא הולך אל המדבר. רות מוותרת על מעמדה כבת מלך כדי לחסות תחת כנפי השם. היא מוותרת הרבה, וזה זה בעצם בפועל עניין קבלת התורה. קבלת התורה זה לוותר על דברים שקשה לוותר עליהם. על כל מיני הרגלים שגדלנו עליהם בלי לדעת שהם מנוגדים לאמת. החשיפה לאמת, לימוד התורה, קבלת התורה, קבלת ההנחיות האלוקיות לגבי מה האמת, מחייבת לוותר על כל מה שלא מתאים לזה. ולכן בכל חג שבועות כל אחד יכול לקבל תורה. לקבל תורה זה לקבל תורה, זה להתגייר. להתגייר מבחינה זאת, להתנתק ממקום הגידול ומאזור הנוחות, וכל אחד צריך לקבל על עצמו דבר אחד לפחות, ברגע שהוא קיבל דבר אחד, הוא כבר קיבל תורה. אם הוא יכול לקבל יותר מאחד, וזה ריאלי, וזה לא יהיה יותר מדי, עוד יותר טוב, אבל דבר אחד אפשר לקבל, זה נקרא קבלת התורה. וזאת ההכנה הנדרשת והמתחייבת, וזה נקרא קבלת התורה, שהקדוש ברוך הוא יזכה אותנו בעוד כמה ימים בחג השבועות, לקבל את התורה באהבה ובשמחה. השם יעזור לכולנו שזה יהיה קל, ובעזרת השם נתחבר נכון ונגיע למדרגה האמיתית שלנו בתור עם השם. תודה רבה לכם על ההקשבה. אנחנו נפתח את הבורד עוד רגע לשאלות במידה וצריך. אני הקלטתי את ההרצאה הזאת, היא תעלה בעזרת השם לרשת בשעה הקרובה. אלה הדברים לעכשיו. שנייה.